ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב, איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו פן ירבה. והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. ויבן ערי מסכנות לפרעה, את פתאום ואת רמסס, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. ויקוצו מפני בני ישראל. ויבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות, אשר שם אחת שפרה ושם השני תפועה, ויאמר בילדכן את העבריות, וראיתם על האובניים, אם בן הוא ועמיתן אותו, ואם בת היא וחיה. ותראנה מילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים.